מה קורה חברים? היום אחרי הרבה זמן שהקלטנו סרטון, ניתן לכם סרטון מיינקראפט. הסרטון הזה הולך להיות חלק מסדרה, ועכשיו אנחנו בפרק הראשון של הסדרה הזאת. אז בואו נתחיל. אנחנו יוצרים פה עולם, לעולם נקרא סדרת מיינקראפט. בינתיים, בזמן שהעולם נוצר לו, אני אשמח מאוד אם תלחצו על כפתור הסאב והלייק, ותכתבו בתגובות איזה משחקים אתם עוד תרצו לראות בערוץ שלנו. וזה לוקח לכם רק 5 שניות, אז זה יעזור לנו מאוד לתת לכם עוד תוכן טוב. ועוד מעט נתחיל את המשחק. הנה העולם נוצר לו. אנחנו מתחילים בסוואנה. טכנית בסוואנה יכול להיות וילג' אבל הוא פחות טוב מווילג' רגיל. וכבר מצאנו נדר פורטל. שזה ממש נחמד. רק בוא נראה, יש פה משהו יעיל. יש פה פייר צ'ארג'. יש פה שריון לסוס מגולד. אם יהיה לנו סוס בהמשך הסדרה, זה יכול להיות יעיל. יש לנו פה 3 גולד. יש לנו פה 12 גולדן קרט, שזה לא רע. וגולדן אפל, שזה גם לא רע. פלינט אנד סטיל אפשר לקחת לנו. יש לנו הו עם קרס אוף בנישינג. זה משהו כשאנחנו נמות, אנחנו לא נקבל אותו בחזרה, אבל למה לא לקחת? ואנחנו נסיים עם מנדינג, כך שהם לא יוכלו להישבר. וכרגע זה הוסיף לנו מעט לארמור. אין לנו אובסידיאן כאן, אז אין לנו באמת הרבה מה לעשות כאן עוד. אבל זו התחלה מאוד יפה לסדרה שלנו באמת. בואו ניקח לנו קצת עץ. ואז ננסה למצוא קצת חיות או וילג' שנוכל להתקדם. מספיק עץ לכרגע. אני רואה שבסוואנה גדולה יחסית. למצוא ביום אחר יהיה קצת מסובך. אבל אני רוצה למצוא כבשים כדי שנוכל לישון. בואו נראה. אם יש לנו פה כבשים סלש וילג' שאנחנו יכולים למצוא במקום לישון. כי ברגע שהוא פשוט בלילה אנחנו לא רוצים להילחם. אבל אם לא תהיה ברירה אז נהיה חייבים. כבר לי פה חזיר, אבל זה לא עוזר. באמת. ואני רואה שהסוואנה עוד ממשיכה. ואין לי כאן כבשים. ואנחנו בסוג של יער סוואנה. אז זה קצת בעייתי. שם זה ארמדיל. ויש כאן מערה שלא שמנו לב אליה קודם. כי זה אותו נדר פורטל מקודם. עבדנו על מגמה בלוק. יש כאן משהו מעניין. אני רואה פה איירון בפנים אולי. לא שנראה. אולי ניכנס אליה בהמשך, אבל כרגע אנחנו עוד לא מספיק מוכנים. בואו ננסה ללכת לכיוון שלא הלכנו אליו עדיין. זה וילג'? כן, אני רואה שם וילג', מצאנו וילג'. יופי, זה ממש טוב לנו. מצאנו וילג'. התחלה נהדרת לסדרה שלנו.
עכשיו יהיה לנו איפה לישון, יהיה לנו איפה לעשות דברים, ואולי גם יהיה שם לוט טוב בתקווה, או וילג'רים טובים שאפשר לעשות איתם עסקאות טובות. בואו נראה. אם המשהו נתקע אז אני מצטער, זה לפעמים ככה בהתחלה שיוצרים את העולם. האם זה מתחבר למערה של קודם? אולי. אני לא יודע. אבל קודם כל נראה שיש כאן הייבלס. זה אומר שאם אוכל לא הולך להיות לנו בעיה. אתם יודעים מה? אני כבר אחצוב את זה עם ההור. יותר מהיר והוא יישבר מהר. כי זה מגולד, גולד יתחיל נשבר מהר, אבל תראו כמה מהיר זה. הוא גם חוצב הכי מהר במשחק. יש לו יתרון וחיסרון לגולד. והנה האיירון גולם. אנחנו ננסה להרוג את האיירון גולם. שמים 4 בלוקים והנה הוא כבר הולך. הבאגים של המחשב הזה, אבל רגע, קודם כל כדאי, אם יקרו פאשלות כאלה ואחרות, לשים לנו כבר ספון פוינט, ממש כאן בבית הזה. אז הנה, פה אנחנו נתחדש אם נמות. אני רציתי לנסות לקבל לעשות את זה כי יש לנו כבר שריון וזה יהיה אפשרי. הנה. אולי מפייר צ'ארג' לא. לא לעזוב את השיפט אחרת ניפול ולא יהיה טוב. והאיירון גולם שלנו בקרוב ימות, ובואו נראה כמה איירון הוא ייתן לנו. יכול להיות מאוד טוב אם הוא ייתן לנו 4 איירון או יותר, כי זה מספיק בשביל ליצור פיגקס ושילד, כי זה שני הדברים הכי חשובים עם איירון. אבל בואו נראה. מאוד בקרוב. וממש עוד רגע הגולם שלנו אמור למות, והנה הוא מת. הגולם מת, וכמה איירון? 4, יופי, זה טוב. זה מספיק לזה כרגע. ואתם רואים שבקושי השתמשתי בו, אבל ההור שלנו כבר חצי הדרך להישבר. הדורביליטי דרך אגב של הו הוא יותר נמוך של הו מגולד, הוא יותר נמוך מהדורביליטי של הו מעץ, שזו עובדה מעניינת. לא נראה שיש כאן שום בית עם לוט טוב, אבל בואו נראה את העסקאות. והוא של הארמור, אוקיי, זה טוב, זה ממש טוב. זה ממש טוב. יש פה ויליג'ר טוב, אבל אנחנו צריכים גם ויליג'ר טוב להשגת אמרלדס. ולשם כך יש לנו גם פה ספרן, אוקיי, זה ויליג' טוב. אנחנו רק צריכים למצוא את הספרן. ואולי, אבל אנחנו רוצים מנדינג מהספרים שלו, כי אם לא נצטרך לשבור אותם וליצור חדשים, כי אנחנו רוצים תושבים טובים יותר בספרים שלו,
בואו ליצור לנו לחם. ,15 לחם. אנחנו רוצים למצוא גרבל, כי מגרבל אפשר להשיג פלינט, ומפלינט אפשר ליצור את הוויליג'ר שנותן תמורת מקלות אמרלד. שני ויליג'רים כאלה של רדסטון, שזה לא טוב כי הם לא ויליג'רים טובים, והנה לא נזכות, והנה יש לנו פה עוד הייבלס, מה שממש עוזר לנו, ושוב זה אוכל טוב. המון הייבלס. זהו, נשבע לנו כבר ההוא. בואו גם נלך לישון. איזה חמוד, זה צ'יילד, זה כאילו ילד. זה כזה מתוק. אני ממש מצטער שאני חייב להוריד אותו מהמיטה. סתם, נראה לכם שאכפת לי. אוקיי, נחזור להייבלס שלנו. איזה דבר חמוד הוויליג'ר הקטן הזה. טוב, בואו נראה אם יש לי פה אגם מים קרוב. בואו נראה אם יש בו קצת גרבל. אנחנו צריכים 2 גרבל בשביל ליצור את הוויליג'ר של המקלות. האם יש פה קצת גרבל? פה מערה זה מה שבטוח. אבל אין פה גרבל. אבל אנחנו צריכים גרבל. מבאס שאין פה גרבל. אולי משהו מעניין. לא שאני רואה. זה מיינקראפט שמה? לא, זה לא מיינקראפט, אז לא נראה לי שיש כאן משהו שבאמת מעניין אותנו במערה הזו, אבל כן אני רוצה להישאר כאן בווידאו, אני רוצה למצוא גרבל בעיקר. זה קליי, זה לא גרבל, אבל הנה גרבל. אוקיי, יש לנו פה גרבל. כאילו נשבע פה. אוקיי, 1. ו2. יופי, עכשיו אפשר להשיג לנו פלינט. וליצור לנו וילג'ר שייתן לנו אבן ברקת תמורת 32 מקלות בלבד. זה ממש טוב שמצאנו את הפלינט הזה, את הגרבל הזה. רק צריך למצוא את הספרן, לחכות לו בבית שלו.
עכשיו נמצא את העבודה שלו בעצם. הנה זה פה. כן, זה פה. צריך לדחוף אותו לשם כדי שיקבל את העבודה. כנס! נו, כנס! טוב, נעשה את זה אחר כך. עכשיו, אנחנו נאלץ לחצוב את שני הגרבל האלה עד שנקבל מהם שני פלינט. שני קיבלנו גרבל. ושוב משנה קיבלנו גרבל. כרגע אנחנו מקבלים רק גרבל מהגרבלים האלה. לידכם, כשחוצבים גרבל יש סיכוי מסוים לקבל ממנו פלינט, שזה אבן צור בעצם. יש פה פלינט אנד סטיל, שבעיקרון מכינים מאבן פלינט ואיירון אחד, אבל מכיוון שמצאתי אותו בנדר פורטל בצ'סט, בלוט בעצם, אז זה לא קרה. נהפוך את זה לתהליך יותר מהיר, נכין לנו שוול מעץ, את חפירה, מה שיגרום לנו לחצוב את הגרבל מהר יותר. אכן משפר. אנחנו לא גולים פלינט, זה לא טוב. בוא ננסה קודם לקבל מאחד פלינט. לא עובד לנו לקבל, אנחנו לא מקבלים פלינט. זה לא טוב, זה לא עוזר. מה עושים? אנחנו בבעיה עכשיו, אבל אנחנו לא נוותר על הפלינט הזה. לא נוותר עליו, אסור לנו לוותר עליו. פלינט! אוקיי, זה טוב, מאחד כבר קיבלנו. הנה גם מהשני! אוקיי, היה לנו רואו אחד קצר, וזהו, יש לנו את זה. עכשיו אפשר לעשות דבר כזה. ויצא לנו מין דבר מוזר כזה, שאם נשים אותו ליד ויליג'ר ללא עבודה, ייצור לנו ויליג'ר ממש טוב. אז כבר יש לנו ויליג'ר ללא עבודה, ונשים את זה פה לידו. וכמו שהבנו, הוויליג'ר הזה מאוד חסר תועלת, כי הוא לא מסכים לעשות כלום. אז בואו נחפש ויליג'ר פנוי אחר. דרך אגב, אני אקח גם את זה. כי גם ויליג'ר ספרן חשוב.
אז בעצם לשני אלה יש עבודה, אבל צריך לשבור להם את הדבר הזה של העבודה, כי זה עבודה מאוד ברורה, וזה מאוד מאוד מבאס. לא, זה לא פה. זה ויליג'ר של ארמור. בשבילו אנחנו מכנים את הוויליג'ר הזה, כי אנחנו רוצים אמרלדס כדי לקנות ממנו דברים מהאיירון. אנחנו רוצים איירון צ'סט פלייט, שזה חזק מאוד. ואולי בקרוב נצליח. והנה יורד לו הלילה. יש פה גם צ'סט, יש כאן מצפן. וגם אוכל. זה אחלה של טבע, ויש פה גם את הדבר הזה של המפות. אולי גם נכין ויליג'ר כזה אם לא נראה כאן. אבל זה לא ויליג'ר טוב במיוחד. ועכשיו אנחנו נלך לישון. וכשיעלה היום אנחנו נחפש ויליג'ר. לעשות לעשות לו את זה של המקלות. אנחנו גם צריכים ויליג'ר לעשות לו את זה של הספרים. לגבי שנמצא אחד כזה. כי כרגע אנחנו לא מוצאים ויליג'ר אחד, אז למצוא שניים יהיה קצת מסובך, אבל אני מאמין שנצליח בסופו של דבר לעשות את זה. אתה, אני יודע מה הבית שלך, אוקיי? עכשיו אנחנו צריכים להיכנס לבית שלו, שזה בעצם זה, ונשבור לו את אין לו כזה? את הפושן סטנד, אבל אין לו פושן סטנד בבית. מה שמאוד מוזר, אבל בסדר. יש פה חווה, אבל אין פה פארמר. מה שמרגיש לי מעט מוזר, אבל אוקיי. הנה פושן סטנד. יופי, עכשיו אחד מהוויליג'רים האלה של השיקויים יאבד את ושל הרצון יאבד את העבודה שלו, ואלה לא ויליג'רים טובים. ונוכל להפוך אחד מהם לוויליג'ר של המקלות, שיכול מאוד לעזור לנו. אז בואו נאתר את הוויליג'ר שאיבד את העבודה שלו, זה אתה, וזה לא הוא. וזה אולי הוא? כן, זה הוא. אוקיי. אנחנו נמצא ויליג'ר עכשיו אני יכול לתת לו את העבודה הזו. והנה. רואים 32 מקלות תמורת אבן אמרלד אחת. זה טוב, ואולי גם עכשיו נוכל למצוא ויליג'ר נוסף. לתת לו את העבודה של הספרים. ולקוות שימכור ספר של תיקון, מנדינג בעצם. זה לא? כן, כן, כן. הבן שזה מנדינג? לא, זה טורס. טורס זה קישוב ממש אחלה, אבל זה לא מה שאנחנו רוצים. אז אני אעשה שוב. לאור? לא, לאור זה לדייג, אני לא רוצה לאור. בטח לא של לאור אחד, אני כרגע לא צריך את זה. אני רוצה מנדינג 54 אמרלד. ברץ'? מה זה הקישוב הזה? אין לי מושג מה זה הקישוב הזה. אבל זה לא מנדינג.
בטח שלא בא לי אותו. פשוט לקח לי את זה. הבילג'ר הרגע לקח לי את זה. אוקיי, זה לא סטנדרטי, זה לא קורה בדרך כלל, אבל למזלנו ולמזלו של הווילג'ר הזה, יש כאן ספריות. אנחנו יכולים להכין כזה חדש, אבל זה יקרה בפרק הבא. זה היה הסרטון להיום. תודה לכם על הצופים. נתראה בפרק הבא.